קורה תותח, אז בסרטון הבא אני רוצה ללמד אותך איך באמת למדוד את אחוזי השומן שלך. אז כמו שאתה רואה, אנחנו נשתמש בקליפר הזה. את הקליפר הזה אפשר לקנות באמזון, אני אשאיר לך לינק מתחת לסרטון. ומה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט לצבוט קצת מעל לקו הטבור, אבל שזה יהיה בשיפוע. אז אתה לא רוצה להחזיק את זה כמה שיותר ישר, אתה רוצה שזה יהיה קצת בשיפוע אלכסוני, לצבוט את האור בצורה כזאת, ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את הקליפר ופשוט לוחצים עד שאנחנו שומעים קליק, או עד שאתה קופץ. אוקיי, מצוין. אני מציע לעשות 3 פעמים ופשוט לעשות את הממוצע כדי להיות כמה שיותר מדויק. אז לצורך העניין יצא לנו פה 6 מילימטר. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את זה ואז אנחנו מסתכלים בטבלה. יש טבלה שזה מגיע עם זה ביחד. אז אנחנו מסתכלים על הגיל שלנו, אז אם לצורך העניין אבי בן 34 ויצא לו 6 מילימטר בערך. אוקיי, אז אנחנו מסתכלים על הגיל שזה כאן, אוקיי, 34 ו-6 מילימטר, יוצא שאבי הוא 9.4% שומן. שזה יפה מאוד, כל הכבוד אבי. אוקיי, אז ככה אנחנו מודדים את אחוזי השומן שלנו. אני מציע למדוד את אחוזי השומן אחת לחודש, ככה תראה באמת שיפור. כי אם תעשה את זה כל שבוע, זה יהיה מאוד קשה לראות את השינוי. אז אחת לחודש, תבדוק את אחוזי השומן. אוקיי, עכשיו אנחנו נלמד אותך איך למדוד את היקפי הגוף שלך. אז דבר ראשון, אני מציע שתקנה לך את מיוטייפ, שאפשר גם את זה למצוא באמזון, בגרושים, משהו כמו $1.50. אז מה שאנחנו עושים עם זה, אנחנו נתחיל קודם כל למדוד את הידיים. אז בשביל למדוד את הידיים אנחנו קודם כל נשאיר את היד כמה שיותר רפויה. יכול להיות, תשים אותה עליי, בצורה כזאת. אוקיי? אנחנו רוצים באמת לקחת את זה במרכז היד. אז זה בערך, אם זה היד, אז זה משהו כזה פה באמצע. אנחנו פשוט לוקחים את זה מסביב, מכניסים את זה פנימה, בצורה כזאת. ומעדכים את זה טוב, כמה שאפשר. כן? ואז אנחנו רואים כמה יצא. אז זה במצב רפואי. עכשיו, במצב שהוא פלקס, הוא פשוט עושה שריר. עליו יש שריר גדול. כן, אנחנו רוצים לקחת את זה באזור של הפיק, איפה שממש הבייסט מקובץ, ופשוט לקחת את המדידות. מצוין. כן, ובנפוס. אז 38 סנטימטר במקרה ששאלנו. אוקיי, אז זה ככה לידיים. נעבור עכשיו לחזה. עכשיו, חזה אנחנו רוצים בקו הקטנות. אז מה שאתה עושה, פשוט מוקח את סירת המדידה. אנחנו רוצים שיהיו כמה שיותר בקו ישר, ואז אנחנו מורידים את הידיים. עכשיו, יש אנשים שאחוז שומן שלהם הוא גבוה יותר, אז הציצים שלהם יותר נפול למטה. אז אפשר קצת מעל לקו הפטמות בשביל שזה יישאר באזור החזה ושזה לא יהיה למטה מדי. אז אנחנו לוקחים אזור קו הפטמות, מעדכים את זה חזק, מוודאים שמאחור הזה גם ישר, תסובב שנייה בבקשה. כן, אז אנחנו מסתכלים שזה ישר, אוקיי, חוזרים חזרה, יפה. ואז אתה פשוט לוקח. זה ככה לחזה. עכשיו, אפשר גם היקפים לכתפיים, שזה אותו דבר, רק שאנחנו לוקחים כאן, ובאזור הזה, כאן, שזה קצת מתחת לחזה עליון. חשוב שתבין שאתה לא יכול להיות מדויק לגמרי. מספיק שקצת תיקח את זה למעלה או למטה, אז זה פתאום יהיה לך איזה סנטים שתיים. אז תנסה להיות כמה שיותר מדויק, אם אפשר לבקש ממישהו שיעשה את זה בשבילך, כי לבד זה יהיה מאוד בעייתי, כי אתה יכול לזוז הרבה בזמן שאתה מנסה לסדר את זה. אוקיי, אז זה בשביל היקפי הכתפיים שלנו. הבא, וזה הכי חשוב, שזה עיקר מה שכולנו רוצים, זה הבטן. אז את הבטן שלנו, מה שאנחנו נעשה, זה פשוט נעשה סביב קו הטבור. זו האינדיקציה הכי טובה. אז כמו שאתה זוכר, המטרה שלך היא להיות בין 44% ל-46% מהגובה שלך בסנטימטרים. Okay.
קו הטבור. חשוב שתהיה רפוי, שלא תנסה ללחוץ את הבטן, כמה שתהיה רפוי, רגיל, עדיפות על הבוקר כבר הייתה ככה הבטן שלך הכי שטוחה, ולא אחרי איזושהי ארוחה שאתה קצת יותר מלא. אז זה לבטן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעבור למדידת הרגליים שלנו. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה לתפוס בערך במרכז של הרגל. בשביל לדעת ולזכור איפה עשית את זה פעם אחרונה, אני מציע שתיקח פשוט בערך 21 סנטימטר מקו הברך שלך. שזה יוצא משהו פה. אוקיי? רצוי שזה יהיה באזור שהוא הכי עבה של הרגל. אז לצורך העניין, אני צריך איזה קצת יותר למעלה. אנחנו נעשה את זה כאן. ואז מכאן אתה יכול אפילו לעשות איזושהי נקודה אימת בשביל לקחת ולראות כמה סנטימטר זה מקו הברך, שלפעם הבאה שאתה עושה את זה תדע איפה שמת את זה. כי מספיק שקצת ילך למעלה מדי או למטה, אז פתאום אתה תראה שינוי ברגליים. זה לארבע ראשי. עוד שריר שחשוב לנו הגברים זה התאומים, אז תסתובב בבקשה. אז את שריר התאומים שלנו אנחנו רוצים שזה יהיה באזור המרכז של השריר. אז גם כאן אנחנו לוקחים את הסרט מסביב, בצורה כזו. ובודקים. היי חברים, כאן לידור דיין. אם נהניתם מהסרטון הזה או כל סרטון אחר שלי, תרגישו חופשי להירשם לערוץ העברי או האנגלי שלי, לשתף את הסרטונים שלי ולשתף אותי בכל שאלה שיש לכם. בנוסף, אם אתה גבר שמנסה לכתב את הגוף שלו ולא ממש יודע מאיפה להתחיל, יירשם עוד היום לתוכנית החיתוף שלי The New You. מעוניינים בליווי או ייעוץ אונליין אחד על אחד איתי? מלאו את השאלון שבאתר שלי ואחזור אליכם בהקדם האפשרי. למידע נוסף לגבי חיתוב הגוף, עלייה במסה ועוד הרבה נושאים אחרים, ניתן לבקר באתר הבית שלי בכתובת www.lidordayan.com. עד אז, אל תפסיקו לחייך, נתראה בקרוב.